ערב טוב, בר יעקב. ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל המדהים, המשפחתי, המאוחד, כאן כאחד שבט אחים גם יחד. אנחנו כאן מוצא שבת קודש בשידור חי, אל מול מאות ואלפים בכל הערוצים שלנו הרשמיים. אז קודם כל, התרגשות גדולה מאוד להיות קודם כל בעיר הזו, באר יעקב. שנית, פה אצל המשפחה המיוחדת הזו, אצל סטס, שברוך השם השמועות מדברות עליו, שהאוזניות שלו כבר הפסיקו להשמיע את כל הזמרים, יש לו באוזניות איזה משוגע אחד, רונן שאולו, שהוא שומע אותו הרבה, אז ככה שקצת ילשינו לי עליו, ככה שברוך השם, גם הוא נהיה נרקומן לשיעורי תורה שלנו, ואני חושב שזה הסם היום, באמת לא השיעורים שלי, אלא תורה בכלל, במיוחד שהיא תורה שמכניסה או מחדירה, תהיה עוד טיפה תירת שמיים, עוד יותר מוסר, עוד יותר תוכחה, ועוד יותר באמת באמת ככה, כמו שאומרים, ככה, לאהוב יותר את השם ולהיות טובים אחד כלפי השני, בני אדם, ולהתחזק במצוות, ולהתחזק בכל מה שקשור לאהבתך כמוך, שזה אחד את השני. אנחנו כלפי השם, כלפי הילדים, וכלפי כל אדם ואדם, בעולם בכלל. אז אני שמח מאוד ראשית להיות בבית הקדוש הזה, שהבית הזה תמיד תהיה שמחה, אמן. תמיד תהיה קדושה וטהרה, שכל אשר תעשו, כל האחים, כל המשפחה, אמן. תצליחו, אשתך, הילדים, אמן. וכל הנכנסים והבאים לבית הזה, שתמיד אמן. יהיה פה כל ססון וכל שמחה. אמן. אילן צדיק, רק אם אפשר שאילן תסובב לי את המסך של המצלמה שלי, ככה בעזרת השם. קהל קדוש, בשיעור מיוחד שאני הכנתי לבית המשפחה פה, דווקא במקום המיוחד שהוא, כמו שאומרים, משורשי המקום באר יעקב, על שם סבא רבא שלנו, שהמקום הזה באמת הוא יקר וקדוש לי באופן אישי, אז להגיע לכאן לשיעור תורה כל פעם מרגש אותי מחדש. הייתי פה לפני 3 ימים בשיעור שהוא באמת היה מיוחד, והוא יצא עוד, לדעתי, מחרתיים, שיעור באמת על החיים, שחושבים על הכל, אבל לא חושבים על היום האחרון של החיים, וזה יום שכולם אליו בעצם מגיעים. אחרי השיעור הזה קיבלתי כמה פניות, קיבלתי כמה וכמה שיחות, על אנשים שמחכים כבר להיפטר. אומר לך, אני כבר מחכה למות. כבר לא בא לי לחיות. אתה... איך אמר לי סבא שלי, זכרון לברכה, אמר לי, רואי נדע לך שהחיים והבית ספר הכי טוב בחיים זה לשמוע את החיים מדברים. לשמוע בני אדם מה הם עוברים, זה הבית ספר הכי טוב של החיים. אין בית ספר יותר טוב מזה. ואני שומע ואני לומד. כמו שכותבת המשנה בפרקי אבות ד' מי הוא החכם? הלומד מכל אדם. וצריך ללמוד מכל אדם. הבאנו את זה בשיעור בהרחבה בירושלים שבוע שעבר, ללמוד מאישה, ללמוד מילד, ללמוד מכל בריאה ובריאה. והרבה אנשים בוכים על דבר אחד, טוענים טענה אחת, נמאס להם להיפגע מאחרים, נמאס להם לכאוב דווקא מהכי קרובים. הקושי בחיים של אנשים זה שפוגעים בהם בכבוד, ברגש, פוגעים בהם. אבל הקושי היותר גדול שמי שפוגע בהם זה הקרוב אליהם. וכמו שאומר החידה הקדוש בדבר חידה, אומר דעו לכם שיש קרוב שהוא רחוק, ויש רחוק שהוא קרוב. אומר החידה הקדוש, דע לך, יש בחיים דברים קרובים שהם רחוקים ממך, ויש דברים בחיים רחוקים ממך שהם קרובים אליך. כשאנשים מתרחקים, הם רוצים להיות קרובים. אבל כשהם מתקרבים, הם עושים הכל כדי להיות רחוקים. ובא וממשיך החידה הקדוש ואומר, מי הוא האדם? מי הוא זה? שקרוב גדול, קטן. ורחוק, קטן גדול. אומר החידה הקדוש, קרוב, קטן, גדול, רחוק, גדול, קטן. אומר, מי הם? האנשים.
שבן אדם קרוב אליך מאוד, ואתה אוהב אותו, מוטי מאוד אוהב אותו, והוא קרוב אליך. פגיעה קטנה שלו פוגעת בך מאוד מאוד מאוד. הפגיעה הקטנה גדולה בעיניך, למה? כי הוא קרוב אליך. אבל אדם שהוא רחוק ממך, מאוד רחוק ממך, רחוק רחוק, והוא פוגע בך פגיעה גדולה גדולה, קטן בעיניך, למה? כי הוא לא קרוב שלך. ואומרים רבותינו, אני קראתי בשבת הקדושה סטס, על שתי אנשים, דמויות מיוחדות, אגדות, אנשים שהם היו אגדה מהלכת על שתיים, מיקי אהוב שלי. אנשים שהם אפשר ללמוד מהם הכל. שתי גאוני עולם שהספרים שלהם בכיס של כולנו. בכיס של כל העולם. בעל הספר תהילים, כולם יודעים, דוד המלך עליו השלום. כולם לומדים מקהלת, כל חילוני. בכל בית עלמין כתוב לך, טוב בו אל בית האבל מי אל בית משתה. כולם יודעים את המשפט הזה, טוב שם משמן טוב. ויום המוות מיום היוולדו. מי כתב את זה? כתבו את זה אבא ובן. אבא ובן שקוראים להם שלמה, דוד ושלמה. ואומר את הגמרא במסכת ברכות, ששתי האנשים האלה, הדמויות האלה, האבא והבן הזה, מה שהם נפגעו מהכי קרובים שלהם, קחו את הגמרא, תלמדו מהם. אומר את הגמרא, דוד לא היה אחד שלא נפגע ממנו. דוד נפגע מהכי קרובים, מהיועצים, מהנהגים, מהמשמשים בקודש, מהעוזרים, מרבו, מתלמידיו, מאשתו, מנשותיו. מכולם נפגע, אומר דוד המלך. אומרת הגמרא, דוד אחי ממי נפגע? מהכי קרובים אליו. ושלמה המלך ממי נפגע? אומרת הגמרא, 1,000 נשים היו לשלמה, אחת לא מצאתי. כולם בסוף זרקו, בסוף בגדו, בסוף לא היו יותר. שלוש ילדים לא, אף אחד לא. דוד המלך בסוף יום המיטה שלו, נכנסת בת שבע אומרת לו, בוא תראה אדוניהו הבן שלך, כופר בך, מרים יד על כל מה שהשארת. אתה רואה שתי אנשים, אבא ובן, דמויות הכי חשובות בכל התנ״ך, שמי פגע בהם? הכי קרובים שלהם. אתה קורא ספר משלי, אתה קורא ספר קהלת, אתה קורא שיר השירים, לקרוא את זה חיים. לקרוא את זה סתם ככה, זה סתם ככה. אבל מי שקורא את המילים זה לבכות. לבכות כמה כאב נשפך בדפים האלה. כמה כאב נשפך בדפים האלה. עם כמה דמעות הם כתבו את זה. כשאדם קורא תהילים הוא רק בוכה. כשאדם קורא שיר השירים הוא רק בוכה. אם היינו מבינים מה כתוב שם, היינו בוכים. כמה האנשים האלה נתנו את כל החיים שלהם, ונפגעו יותר מכולם מהכי קרובים. מהכי קרובים, שנאמר, אוי ואיש אנשי ביתו. האויבים הכי גדולים של האדם זה מי שהכי קרוב אליו. זה מי שמתוך הבית שלו. זה מי שקשור אליו, מי שיודע עליו, מי שמחובר אליו. ואני פה בשיעור הזה רוצה בסך הכל להגיד לאותם אלה שפנו אליי בכל השנים, וגם במיוחד בימים האחרונים, שרבותינו עברו את זה. כן, הוא אומר, הם היו גדולים, אני קטן, אני לא יכול לעבור את זה. איך אני עובר את זה? אני כן רוצה לתת תשובה איך עוברים את זה. אני כן רוצה לתת מענה איך מבינים שגם אם עברנו את זה, ברוך השם שעברנו את זה, ואיך להפחית סיכויים שנעבור את זה שוב. כי אנחנו טבע האדם, אנחנו לא לומדים בחיים. אנחנו טועים וחוזרים ושוב טועים. פני הדור כפני הכלב. כלב מקיא, ואחרי כמה שעות חוזר ואוכל את משהו איקי. אנחנו טועים ושוב חוזרים. אבל אולי אחרי השיעור הזה פה, אולי אנחנו נטעה פחות בחיים. ובמה נטעה? לא נטעה יותר באותם דברים שמהם נפגענו בחיים. וממי הם? מהכי קרובים. אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. הייתה לי שיחה אתמול לפני שבת עם אישה מאוד מאוד, באמת בעלת תשובה, בן פורת יוסף, מאוד טובה. אם אני לא טועה, פלוס מינוס בת 50. ושיחה ככה שהתפתחה מדמעות ומכל מיני, התפתחה לדמעות עוד יותר, אבל מדמעות של איזשהו צער, לדמעות של שמחה מהמילים שנאמרו. והיא מאוד התרגשה מהחידוש על הגפן. אז אמרתי לה, בעזרת השם אני קצת ארחיב את זה בשיעור הבא שלי. אז היא אומרת, אני רוצה להוציא סטיקר אפילו על מה שאמרת בשיעור. זה כל כך נכון, זה כל כך אמיתי, שהלוואי ונלמד מזה מהחיים וניקח את זה באהבה מאלוקים.
למדתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, את בת 50, אני רוצה, מכל מלמדי השכלתי, רוצה ללמוד ממך. מי האנשים שלא פגעו בך בחיים? היא אומרת, בעלי בגד בי. בעלי זרק את הילדים שלי. בעלי לא דאג לי. עד היום אני לבד. אמרתי, מי לא פגע בך בחיים? אומרת, אפילו ילדים טיפה פגעו בי, החיבו לי, ציירו אותי. אמרתי לה, כן צדיקה, מי לא פגע בך בחיים? אומרת לי, זוג. איזה זוג הורים. כולם עוזבים בחיים. גבר יכול לעזוב, אישה יכולה לעזוב. ילדים מתישהו עוזבים, אולי בקשר נשארים, אולי תומכים, אוהבים. מקרים נדירים, אבל ילדים עוזבים. בני דודים זה בני דודים, אחים לא תמיד חברים, יש חברים יותר מאחים. אבל יש זוג אחד שהם לא עוזבים. זה זוג הורים. ואם הם עוזבים, אז תבין שנשאר לך רק את אלוקים. אומרת הגמרא, אדם נפגע רק ממי שהוא אוהב. רק מהקרובים אליו. לכן אומרת הגמרא, אתה רוצה להימנע מפגיעה? אל תאמין באף אדם. כבדהו וחשדהו. חבד אותו. אבל תמיד תחשוד אותו שהוא יכול לפגוע בך. הוא יכול לגרור אותך. הוא יכול להמציא עליך דברים שהם אפילו לא קיימים. למה? כי הוא יודע שאין לו לאן לחזור מהמקומות האלה שכבר ראיתם באחד הימים. אתה יודע, הרבה אנשים לא יודעים לסיים דברים יפה. הם גומרים דברים, הם לא מסיימים דברים. יש פעם אחד שהגמרא אומרת שצריך לגמור דברים, זו מצווה. המתחיל מצווה, אומרים לו גמור אותה. סיים אותה עד הסוף. קשר בחיים שגומרים אותו מגעיל, זה הולך למקומות לא יפים. לפעמים אני רואה, חברים, לא כל הזמן בקשר, חצי שנה פתאום לא שומעים אחד על השני, שנה לא שומעים אחד על השני, אבל כל פעם שהוא שומע את השם של החבר שלו, הוא תמיד נזכר והוא מתענג כמה טוב היה לו איתו, גם שהוא לא לידו. אומרת הגמרא, זה חברים לנצח שנשארים. אבל יש כאלה חודש, חודשיים לא נפגשים, הוא לא ענה לו, הוא קצת התרחק ממנו, מה קורה? פותח עליו את הפה. אין מה לפתוח, פותח עליו. למה? הוא אומר, הוא כבר לא איתי, הוא כבר לא לידי, הוא כבר לא חבר שלי, אנחנו כבר לא אוכלים, כבר לא שותים, הוא מצא לו איזה משהו חדש בחיים, מה קורה? הוא פותח את הפה שלו על 280. אומר שלמה המלך, ראה, בשיעור הזה אני מזהיר אותך. אומר דוד המלך, תזכור, אני מזהיר אותך. גם מי שלומי, אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. האויב הכי גדול של האדם, סטס, זה מי שבבית שלו. מי שהכניס לבית שלו. למה? תראה, תראה איזה הגמרא, איזה חוכמה. אומרת הגמרא, מתי שאדם לא היה בבית שלך, הוא לא יודע מה הולך שם, הוא יכול להמציא. וגם זה שישמע, יגיד לו, מה, היית שם? אומר לו, לא, שמעתי, שמעתי, זה לא הייתי. אבל אחד שהיה בבית שלך, והוא ראה רק טוב בבית שלך, ומחר הוא כבר לא איתך, או שאתה לא בא לך עליו. מהפגיעה שלא בא לך עליו, מה הוא יגיד? כל מה שהוא יגיד, יאמינו, למה? כי הוא היה איש שלו מי, הוא היה בבית שלך. אז מי היה האיש הזה? אחד שהאכלת אותו בלחם, והבאת לו שלום, ועשת לו שלום, ודאגת לו, ורצת אחריו, וטיפחת אותו, ואהבת אותו, והבאת לו שמיטה לישון בה, והבאת לו מצעים, וסדינים, וקרית, ושמיכה אהבה, ומה לו, ודאגת לו, והאכלת אותו, והגשת לו, ונתת לו, אומרת הגמרא, דע לך, תתכונן, זה מי שיפגע בך. אני רואה פה ככה אנשים שקצת ככה, עברו ככה חצי חיים מתוך 70 שהם ימי שנותינו. אתם מסכימים עם זה שזה נכון בחיים? בוודאי. הכי קרובים הם הכי פוגעים. הם גם הכי מסוכנים. שנאמר, אוי ואיש, אנשי ביתו. תדעו לכם, אני, לא עלינו, לא עלינו, לא על אף אחד. מטפל בהרבה זוגות גרושים. עזוב את הסבל שהם סבלו ביחד בחיים. הסבל שהם סובלים עכשיו מהשמועות שממציאים אחד על השני, זה יותר גרוע ממה שהם סבלו בחיים. למה? אם מאמינים לה מי הוא. למה? כי היא חיה איתו, ישנה איתו, קמה איתו, העריכה אותו. הוא מאמינים לו. מי? למה? כי הוא חי איתה, היה איתה.
אומר שלמה המלך, דע לך, האויבים הכי גדולים שלך הם אפילו אלה שאתה הולך לישון איתם בלילה, אנשי ביתו. אתם יודעים, אני רואה לפעמים, אני שומע מוטי, אני שומע אנשים, חברים הכי טובים, תפרדו. איך אני יודע שאחד כזה יכול להיות חבר של כולם? למרות שהם נפרדו בתור חברים, הוא לא מלכלך את הפה שלו על החבר שנפרד ממנו. תן לך, אתם בתור אנשים שמהצד מסתכלים, את מכירה חברה? יש לך איזה חברה שהיא כבר לא חברה של איזה חברה. תשאלי אותה, למה אתם לא חברות? אם היא אמרה לך דבר רע, תזכרי. כמו שהיא אמרה לך דבר רע על החברה, גם כשהיא תלך ממך, ידבר רע עלייך. ויותר גרוע מאשר דיברה על חברה שלה. אז יש צדק. למה? כי אתה טיפש, לא אתה. אותו אדם טיפש. הוא מתחבר עם איזה בן אדם, אומר לו, מה, תגידי, מה, אתה והוא הייתם ככה, ככה הייתם, ככה, מה קרה לך? אל תיעזב שאני אפתר את הפה עליו. אה, זה שיטה, חיין כפרה, זה שיטה. אתה רוצה לבדוק מי יכול להיות חבר שלי? תבדוק שהוא היה לו חבר, ואחרי שהם כבר לא חברים, הוא לא לכלך עליו. אם הוא לא לכלך עליו, הוא יכול להיות חבר שלי. גדולה של בן אדם, נגיד לו, אני לא בקשר איתו. אבל אנחנו, איך אנחנו כולנו היום? איך אנחנו כולנו היום? היום, אנחנו, איך כולנו היום? איך כולנו היום? איך כולנו היום? טיפה נפרדים, טיפה לא מסתדרים, ישר מה מלכלכים? וככה אומרים רבותינו, ככל שירבה אדם לעשות טובה ולהטיב עם בני אדם ולתת כמה שיותר עד שדואג ומרחם ועוזר ונותן נשמתו ונותן את ליבו את יומיו ואת לילותיו, ככה ייפגע מהר יותר וכואב יותר בימיו. ככל שיותר דאגת, רדפת, נתת את הלב, רצת, עשית, הבאת, קנית, הלכת, רצת, מה לא, ואהבת, תדע לך, אתה יותר תפגע מאותו בן אדם. ואיך ימשיך לעשות ולתת, אומרת הגמרא, שידע שיכוון את כל נתינתו ועשייתו לשם שמיים. ומשם יקבל שכר גדול יותר מכל שכר אחר שיש. שאתה עוזר, שאתה עושה, תגיד בורא עולם, אני עושה כי זה הבן שלך. אני יודע שהוא יפגע בי. אני יודע שאני אקבל ממנו מילה רעה. אני יודע שזה הראשון שילכלך אותי. אני יודע שזה הראשון שיפגוד בי. קשה אבל הרב. קשה זה. אבל תבין, אם לא היינו חושבים ככה, לא היינו עוזרים לאף אחד, חיים. ושתיים, לא היינו מרחמים יותר אנשים. שלוש, גם לא לנו חברים. ארבע, גם לא לנו שכר גדול על מה שעשינו. למה אנשים לך באי למות, לא יכול יותר זהו, אני לא מאמין בבני אדם, תביא לי בקבוק, בוא קח אותי, בוא זה. למה? אומר לך, נפגעתי מכולם. אומרת הגמרא, קח את דוד ושלמה. הם נפגעו מכולם, ומה? המשיכו לשבח ולפאר. אומר לך, מה, זה שבגד בי כלום, הוא בסדר, הוא אלופי, הוא מיודעי, הוא חבר שלי, הוא בסדר, הוא הכי טוב, הוא בסדר, אני לא בסדר, הוא בסדר. אומרת, הגמרא זכה לשכר של כל מה שעשה פי כמה. מי נפגע יותר, דוד או שלמה? וואי וואי וואי, איזה מחלוקת זה, וואי וואי וואי. שאלה. דוד המלך. אני שומע אותך פעם. דוד המלך, דוד המלך, דוד המלך. דוד המלך? כן. כתוב שלא הייתה בריאה שלא פגע בדוד. אין משהו שלא פגע, אין מישהו שלא פגע בדוד. כולם בגדו בו, הכי קרובים אליו. הכי קרובים אליו פגעו בו. מזמור לדוד, השם רועי לא יחסר, בנאו דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני, נפשי שובב, ינחני מעגלי צדק למען שמו, גם כי ילך בגי צל מוות, לא יררה, כי אתה עמדי, שבתך, משענתך, המה ינחמוני, תערוך לפניי שולחן נגד צורריי. דישנת בשמן ראשי כוסי רוויה, אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים. אומר דוד, כולם הרביצו לי, כולם היכו אותי, כולם לכלכו עליי, אבל אבא, אני יודע שבסופו של דבר אני שם
את הראש שלי על הקר... על... אני שם עליך. חיים, אתה רואה אחים, אחים. אחים! נותנים אחד לשני את הלב. מילה לא במקום, לא בזה, לא שם, לא יודע מה, שרף את אח שלו. עכשיו, למי יאמינו? לחבר שדיבר על אח או על אח שדיבר על אח? למה אח שדיבר על אח? כי אח ואח מכירים אחד את השני הכי טוב, מה? אתה אומר לי, מי זה אח שלי? אם אח שלך מלכלך עליך, או זר מלכלך עליך, או חבר מלכלך עליך, מה הדרגה של מי שמאמין שזה אתה מה שדיברו עליך? אח, למה? זה הכי קרוב. אז אומרים רבותינו, אויבי איש, אנשי ביתו. כמה צריך להיזהר לא להגיד את מה שקורה אצלך בבית. לא לספר את הסודות שלך. לא לפתוח את הלב שלך לבן האדם. שיח ושיח עם השם. יש לך כאב, או אבא ואמא, או בורא עולם. הרב, לפעמים אתה צריך לעזור למישהו בזה שאתה משתף אותו בכאב שלך, את התקווה שלו, את התקווה שלך שהיה לך לתת לו לתוך חבר, לספר לו סתם, דרך השיתוף, הזדהות, במקומות נמוכים נניח שאפשר... חיים, אתה יודע, אתה יודע, זה הבעיה שלנו. אנחנו פותחים את הלב שלנו להרבה אנשים. לא. סומכים על אנשים, אסור. אסור. אסור לפתוח את הלב לאנשים. דע לך, שאתה פותח את הלב לאנשים, מנצלים את מה שפתחת. תדע לך, בטבע של האנשים יש ספר שקראתי בתחילת התשובה שלי, יש ספר שהוא פסיכולוגיה תורנית. הוא פסיכולוגיה מתוך התורה. לוקחים את כל התורה ומביאים אותו למונח הפסיכולוגי של הדבר. ושם הוא מביא שהרבה אנשים, הרבה אנשים, מנצלים את החולשה של האדם על ידי מה שהאדם סיפר לו. יעני, מה שעכשיו מספר לך את הכאב שלי? מחר, מחרתיים, אני ואתה לא יודע מה, לא הסתדרנו? איפה הוא ייגע בי כדי לפגוע בי? בכאב שסיפרתי לו. הרב, יש לך שאלה? בבקשה. אתה אומר ללכת לאמא ולאבא לספר? כן. אתה עושה להם צער, אתה הולך לספר להם. אני אישית לא מספרת, כי אני יודעת שזה עושה להם צער. לא, לא, ודאי שאמרת דבר יפה. ודאי שאם זה יצער את ההורים, צריך באמת להפחיד בדבר הזה. צריך לא לספר להם כדי לא לצער אותם. אז אנחנו אמרנו שיח או שיח עם השם. הכי טוב לפתוח את הלב עם הקדוש ברוך הוא. את חושבת שאין לך מענה, אבל הקדוש ברוך הוא יענה לך. עדיף לך מאשר מענה של חברה שלך שבסוף תענה אותך. אבל רע בטוח, אבל גם עדיין... לא! רבותיי, בואו אני אשאל אתכם שאלה, אולי ככה הגמרא היא קצת... כמה פה אנשים יכולים להגיד לי, על יד אחד יספור לי, שהם לא נפגעו מאנשים, או לא מכרו אותם על מה שהם סיפרו לאחרים? כמה, תרימו ידיים שאני קצת אתחזק ממכם שיש עוד אנשים טובים ככה באמת, אה? כולם. אה? כולם. כולם פוגעים, אה? מי שיגיד לך גם לא הוא שקרן. שקרן. אינטרסנטי. אני גם פגוע וגם פצוע. איך, איך? אינטרסנטי. אינטרסנטי. כבוד הרב, היום אתה עוזר לבן אדם, אתה בא לעזור לו, נותן לו, תומך בו הכל, בסוף אתה שומע שהוא מתחפת לך דברים. יש מדרש שאומר, שמור אותי מאוהביי ומשונאי תצילני. מהאוהבים אותי, שמור אותי. למה? אלה אני חושב שהם אוהבים אותי. אני חושב זה אוהב אותי. אז אני לא נזהר ממנו. אבל מהשונאים שלי, תציל אותי. למה? זה אני נזהר ממנו. אני יודע שאני יכול להיפגע ממנו, תציל אותי ממנו. אבל מהאוהבים שלי, שאני לא נזהר מהם, מהם שמור אותי. דו לכם, מי שרוצה לא להיפגע בחיים, שיהיה חסין לא לפתוח את הלב שלו קודם כל לאף אחד בחיים. אל תפתח את הלב שלך לאנשים. שמור את הפה. כן. שמור את הפה! אף אחד לא באמת יעזור לך, ואף אחד באמת לא יבין אותך, ואף אחד לא באמת יחב את הכאב שלך. בודדים! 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 לא צריך להלך! לא! תגיד לי, כמה מפרגנים היום שקנית בית? כמה? תקשיב, בן אדם, אני מכיר היום אנשים... אני... כפרה עליך, אני מכיר אדם בנה בית, אח שלו מתפלל עליו שהבית יקרוס. החבר שלו אומר, זה כנראה שהוא גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים. זה השלישי, מי שמח שבנית הבית? אבל שנשבר לך הבית ואין לך מה לחיות ולאכול, מה קורה? מסכן, וזה, בוא נעזור לו, בוא נאסוף לו איזה ארבן. אנשים שרואים רע מרחמים, שרואים טוב מקללים. זה טבע אנשים. זה ת... מה, אני לא אומר אמת? אני לא אומר אמת. אני רואה
את כפקי, את בת תורה, את נענה גרעין, מה? את יש לך כתר על הראש, זה לא סתם כתר. זה לא סתם הכתר על הראש. פעם שאלו אותי, חיימקה, סטס, כפרה, פעם שאלו אותי. אמרו לי, רבנו, למה אישה צריכה כיסוי ראש? למה צריכה כיסוי ראש? שאלו אותי, בוחור. למה אישה צריכה כיסוי על הראש? אז אני, איזה אהבה יש בו, היה בבית. שאלו אותי פעם, למה אישה צריכה כיסוי ראש? למה היא צריכה? שאלו אותי שאלה. התחלנו מהכיסוי של אשתו של חיים, בן פורת שזה כתר. אז שאלו אותי, למה אישה צריכה כיסוי ראש? הרי כל היופי של האישה זה הראש. כל היופי שלה זה השיער שלה. תראה נשים, היום, הדבר הכי, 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 אני שהיא מטפחת אותו מול המראה, זה השיער שלה, שהפוני בצד, שהחמצון פיקס, של כל ה... שתבח שמו, אני יודע, מה קרה לך? היום, שיער של אישה זה... אומר לי רבנו, למה אני צריך לשים על אשתי כיסוי? אומר לו, למה לא? אומר לי, כפרה עליך רבנו, כל היופי של אשתי, שאני נמשך אחרי היופי הזה, זה השיער שלה. אמרתי, בשביל זה צריך לשים כיסוי. אומר לי, למה? אמרתי לו, כי כמו שאתה נמשך אחרי השיער שלה, כולם נמשכים אחרי השיער שלה. היא מתחסה את הראש, היא פחות מושכת. תבוא איתה הביתה, תוריד את הכיסוי מולך, תמשוך רק אותך. שכנעת אותי רבנו. רק לא שכנעתי את אשתו. גם אותך לא. גם אותך לא, יא מבן. טוב. לא, אישה, לא, ודאי שאישה שאין לה ראש ושמה כיסוי, חבל לה כיסוי. או אישה ש... כן. אבל אישה שיש לה התנהגות יפה. תדעי לך, אני אשאל אותך שאלה, אנחנו קצת גולשים לדברים אחרים מהשיעור, אבל בסדר, כנראה ש... אני אשאל אותך שאלה. שאת רואה אדם טוב, שאין לו כיפה או אין לה כיסוי. מה את אומרת? כמה חשוב להיות בן אדם טוב. איזה נעים הוא, נכון? ושאת רואה בן אדם רע או מתנהג רע, מה את אומרת? כמה מגעיל להיות כמוהו, או איך אני איכס להתנהג כמוהו או כמוה, נכון? יופי. עכשיו, קחי אדם שמתנהג רע בלי כיסוי ראש או בלי כיפה. אז מה אומרים? טוב, אין לו טיפת מוסר, אין לו יהדות, אין לו ערכים, אין לו דרך ארץ. ברור, גם נראה ככה. וקחי עכשיו אדם רע עם כיסוי. מתנהג רע עם כיסוי, מה את אומרת? איך, זה הדתיים? ככה מתנהגים דתיים? זה מה שמלמד התורה? איך, מי צריך דת כזו? נכון? יש גם צד טוב לזה. שיש אדם בלי כיפה, מאמין באלוקים, עושה מעשים טובים ומתנהג יפה, עוזר, עושה חסד, והוא בלי כיפה. מה אומרים? הנה, יש אנשים בלי כיפה, מתנהגים יפה. אבל איך אפשר להגיע לדרגה של לעשות טוב לקדוש ברוך הוא? שעושים מעשים טובים? עם תפארת של אלוקים. אדם שעושה מעשים טובים ויש עליו כיפה, מה אומרים? וואלה, זה דת. הנה, רואים אישה עם כיסוי ראש ועוזרת, עושה חסד, עוזרת לסקנות, עושה חסדים, עוזרת לילדות, מוציאה אותם מהכפרים עם כיסוי, מה אומרים? איזה צדיקה, הלוואי כל הדתיות יהיו כאלה, נכון? אז על אחת כמה וכמה שאת אישה טובה, אמא טובה, אישה נאמנה, ממש בן פורת, אשת חיל מי ימצא. בלי כיסוי ראש, אומר המדרש, זה פספוס לקדוש ברוך הוא. עוד רב, אני יכול לשאול שאלה? אני אשכח משהו. רגע. למה זה פספוס? שיש רע עם כיפה, זה החילול השם. זה רע להשם. מתרחקים, הנה כמו הקיצונים בירושלים. זה, אני לא יודע אם זה יהודים. אבל הם גורמים לי להיראות בפני אותם אחרים רק כמוהם. עכשיו, תחשוב שיש כמו הרב אבר, זיכרונו לברכה, שהוא היה, הציל 1,000 משפחות מהתרומה של הכליות. מה אומרים? זו דת יפה. עכשיו, תחשוב שכל אנשים שעושים חסד בעולם, או מתנהגים יפה, או עושים כבוד לזקנים, עולה לאוטובוס ילד, מתיישב, בא זקן, הוא קם, עם כיפה. מה יגיד הזקן? אשרי הכיפה שיש על ראשך. הוא עושה טוב לקדוש, הוא מקדש שם שמיים. אדם שעושה טוב בעולם, ולא מייצג את בורא עולם, אומר בורא עולם, זה הפיסוס הכי גדול שיש בכדור שלי. עשית שם טוב לעצמך, ולא למי שברא אותך, הקדוש ברוך הוא.
אתה מבין, אתה עכשיו אתה חותך בשר באטליז, ואתה עושה טוב, ואתה לא גונב במשקל, ואתה חותך, ואתה מפנק, ואתה נותן פנים יפות, ואתה מלאך! בלי כיפה, יגידו, הנה תראה, חילונים יותר טובים מתנהגים מדתיים. אבל אם יש לך כיפה, מה אומרים? אשרי הכיפה שעל ראשו. וואלה, זה שווה להיות דתי כזה. איזה דתי? יגידו, דתיים רעים, לא, לא, אני מכיר באטליז מישהו? מה זה, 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 לך תראה איזה דתי טוב הוא. זה מקדש שם שמיים. למה? הכיפה הקטנה הזאת, כמה גרמים, הכיסוי הזה, הסינר הזה על הראש, הרצועה הזאת, התחבושת, התחבושת, פצוע קשה, לא יודעים מה יש לו. זה עושה לקדוש ברוך הוא, הקסינקה הזה, זה שינוי של כל החיים. הבנת החיים, כן? מי שרוצה, מי שיודע אני טוב, והוא נראה גם של השם, הוא רק מקרב להשם. זה כמה, זה כמה הורים, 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 הורים. הורים שבאים אליי לדבר איתי במשרד, באים לדבר איתי, חיים, סוחרים איתי. ואומרים לי, מה אתה חושב? ככה וככה, אני אומר לו, קודם כל אבא ואמא, אני אומר לו. אחר כך, מה אתה חושב? קודם כל הילדים, מה יש עד הילדים וזה. הוא אומר, אתה מבין, ואצלי הילדים לא ככה, הלוואי היו ככה, כמו שאתה אומר. מה גרמתי לו? לאהוב את הכיפה שיש לי על הראש. שהוא ירצה שלילדים שלו גם יהיה כיפה. אבל אם בא ואומר לו, מה פתאום, מי אתה? אתה כופר, אתה אוכל זה, אתה היה זה וזה וזה. תגיד לי, מי צריך אותך בכלל? מה אני? אם אישה, יש לה דיבור כזה, מה שטג, זה שטג, שטג או שטג, וזה, באוטובוס, סתם, סתם טפה, בטלפון, כל האייפון על הפנים, אולי עם המאק, זאת אומרת, שטג, שטג, אני בא הביתה לפרק אותך, זה, זה, שטג, סתם, סתם, סובלת אותך, ועם כיסוי, יאה, עדיף לו על הראש, מה זה על הראש עליו? עכשיו, אני מסתכל על אחד כזה, אני אומר, יאה, עדיף חילוניה מתל אביב, מרמת אביב! עדיף מישהי מהמצד של רון חולדאי! מה זה? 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 אפילו אתה רואה אישה, אישה, הייתי יום חמישי בשיעור, ביבנה, בשיעור השני. שלום אילן היו איתי, האמא, האמא אומרת, סליחה, כבוד הרב, סליחה. תימניה, אבל תימניה מה... איך מנו פעם אמר לי, מנו אמר לי, תימנים יש או-הו, יש או צדיקות או השם ירחם. זאתי מהצדיקות, אמרה לי, סליחה, אני בארבע בבוקר, אני קמה מכינה לאכול, מבשלת, מחבסת, והכל. אצלי בחמש וחצי, כל הבית מתוקתק. אחת כזאת, איך שמה כיסוי ראש? פשי, אשריה שיש לה ראש. אשרי הכיסוי שעל ראשה. לפעמים אתה אומר, תראה איזה יופי, איזה התנהגות, איזה... כמו בספרים, כמו אמהות שלנו. איזה פספוס שעל ראש כזה אין כיסוי. אומרת לך, אני אישה טובה, אני הולכת, אני עוזרת, אני נותנת, אני קונה, אני זה... תכה על הכיסוי. מחר שהיו מדברים עליה טוב, מה היו אומרים עליה? יש את זאתי, אורלי, משם, יבנה. וואלה, אורלי, איזה צדיקה, איזה נשמה, איזה זה. דתייה? לא, לא דתייה, אבל טובה. עשית שם לעצמך. מה יכלו להגיד? אורלי, צדיקה וטובה וזה. מה, היא דתייה? מה אז דתייה? טוב, רק אדם, אם דתיים כאלה, שווה להיות דתיים. אז בלי קשר שהכיסוי מוסיף ומגדיל שמו של השם ברבים, גם אתה יכול להיות רגוע שאשתך יוצאת עם כיסוי פחות יפה, למה? כי הנה הגבר הוא שבא לשאול אותי למה צריך כיסוי, השיער מושך. הוא מושך, שלא ימשוך את כולם, שימשוך רק אותך. אישה צריכה להוריד את הכיסוי שאתה מול בעלה, להיות יפה בעיני בעלה, אבל לא בעיני כל העולם. תראה, קצת ברחנו לכיסוי ראש ככה משום מה, אבל השתבח שמו, רצון השם יתברך, שאה, אמא לפי, תהילתך, כל השם שפתי תפתח. בוא נשאיר איזה שיר לקדוש ברוך הוא, מה אתה אומר סטס? יאללה, אמא לפי, תהילתך. יש לנו פה מי שישיר לנו, אני חושב. חבוד. תהילתך, אמא לפי. תהילתך כל היום וגם מחר
לברדך. אורי, השמיים פתוחים. ככלות כוחי אל תעזבני. וואי וואי וואי, איזה פינאלה, אנדרה למוזי הזה, השתבר שמך לעד, בורא עולם. בבקשה, אמר פומה שלנו, כן. איך הגענו? לכיפה? ולכובע? ולכיסוי. ולכיסוי. איך הגענו? אני זוכר את שמשון הגיבור, דוד המלך. שמשון לא דיברתי עליו היום. לשמשון עוד לא הגענו. אז אני אגיד לך, בשיעורים קורה שהקדוש ברוך הוא רוצה שמשהו ידובר, אז הוא מסובב דברים כדי שזה ידובר. ואני דיברתי על איזה משהו שאשתו של רבי חיים נגרין השכילה ואמרה דבר מסוים לגביה, ואז אמרתי, אשרי האישה שיש לה את החוכמה הזאת והענווה הזאת ויש לה כיסוי על הראש, ואז מהכיסוי על הראש דיברנו כמה דברים שקוראים לכיסוי. כנראה שהיו צריכים להיות פה כמה שצריכים לשמור על הכיסוי כנראה. אתה כפר עליך, אין לך צורך לכיסוי על הראש, אבל יש כאלה שכנראה היו צריכים לשמוע את זה. כבוד הרב, אני יכול להגיד לך משהו? כן, צדיק שלי. אני באמת נהנה מה שאתה אומר, באמת כל מילה. תודה מותק. אני גם כן הייתי מכיתה א' עד כיתה ח' בצבר סיני עם כיפה על הראש, למדנו בשעה 7:08 את, איך אומרים, את תפילת הבוקר, שחרית, ומישהו אמר לי את זה פעם, אלכס, איך הגענו לכיפות ולכובעים? לא יודע אם הוא רב, אבל הוא יהודי טוב. אמר לי, שמע, אני הייתי גם מסריק קונוע, הייתי גם הסנוקרים, הייתי ככה, אתה יודע. אז אנחנו נשמע את כל זה שנייה אחת בסוף, אני רק אסיים, ושאנחנו נשב לאכול פה את הסעודה, כל מה שתגיד, אני באהבה אשמוע אותך. רק נסיים את השיעור, ובעזרת השם אני אשמע אותך. אני, אוקיי. תן לי, במערבון עם כל זה, שם פתאום כובע, והאישה יצאה עם מטפחת על הראש, והוא יצא עם כיפה גדולה, והוא יצא עם כזה כמו דובון רוסי. כן. ואתם תמצאו את זה, שזה מבורך, וזה נותן כוח ואישיות לבן אדם, וככה ימצאו את הכיפה והכובע, ככה אני הבנתי. אולי אני טועה. במקרה הזה אתה טועה. במקרה הזה אתה טועה. איזה מתוק אתה. אז יכול להיות שבאמת כיפה וכיסוי ראש זה לא דבר שצריך כאילו להסתכל עליו מבחוץ, אולי זה לבן אדם עצמו. כן. כיסוי ראש זה לא בשביל שאנשים לא יסתכלו על האישה והתפעלו מהיופי שלה. זה אנחנו, יש לנו גמרא במסכת, יש לנו גמרא מסכת סוטה, ב' א', למה אישה מכוסה? למה יש לה כיסוי על הראש? מתי היא מורידה את הכיסוי? וכו' וכו' וכו'. אז גם לגבי עניין הכיפה, יש לנו ברוך השם, מרן הבית יוסף, שכותב שצריך להיות רוב ראשו מכוסה, ולמה הראש מכוסה. ומפה אתה גם יודע שאתה רואה היום אפילו כמרים, או שאתה רואה אפיפיורים, או שאתה רואה שכים, אתה רואה שיש להם על הראש כיסוי על הראש. זאת אומרת, מה שכן נשאר מכל העולם היום, זה כיסוי על הראש לאנשי הדת. זאת אומרת, איך אתה מזהה היום איש דת בעולם, בלי קשר ליהודים? איך אתה מזהה אנשי דת שהראש שלהם הוא מכוסה בכיסוי? אז זה בא להצניע את הבן אדם. דע לך שהכיסוי על הראש אפילו של הגבר, הרבה אנשים שיש להם יצר הרע גדול, למרות שהם עושים עבירות עם הראש, עם הכיפה, דע לך שיש כיפה על הראש, זה גורם לך לחשוב פעמיים, לא ישר לעשות. אני לא אומר שאתה לא תעשה, אבל אתה חושב פעמיים. למה? כי אתה יודע שהכיסוי הזה על הראש, הוא מסמל משהו, הוא חשוב על הראש. זאת אומרת, הוא גם מונע הרבה דברים ממך לעשות. זה מאוד מאוד חשוב. יהודיה מכוסת ראש, זה ערך עליון אצל הקדוש ברוך הוא, אבל באמת זה לא השיעור שלנו, רק ככה נגררנו לזה, אבל אני רוצה רגע לחזור לנושא שדיברנו עליו,
וזה קצת כולל ככה כמה פסוקים שלקחתי, כולל אנשי אויבי איש, אנשי ביתו, והבאתי, כמו שאמר פה הצדיק שלנו, חוץ משמשון הגיבור, הבאתי דוד ושלמה. אז אני רוצה שנייה אחת לחזור לשיעור שלנו, ולהגיד שחס ושלום, אני רוצה שנעשה טוב אחד לשני. אני רוצה שנתמוך אחד בשני. אני רוצה שנהיה טובים אחד כלפי השני. אני רוצה שכן נאמין אחד בשני, וכן ניתן אחד לשני. ואני כן רוצה שנהיה אחד עם השני. אבל אני רוצה שמהשיעור הזה ניקח דבר אחד. שנהיה מוכנים לפגיעה מהכי קרובים ומאלה ששמחנו ונתנו והאמנו בהם אחד כלפי השני. אני רוצה שנדע שזה טבעו של רוב האדם בעולם. וצריך להיות גיבור מכולם ולקבל הכל באהבה. שיותר מזה, ככל שעשית יותר טוב ונתת הרבה יותר ועזרת יותר ונפגעת יותר, אומרת המשנה לפום צערה, אגרה, ככל שהצער שלך יותר גדול ועשית הרבה יותר ונתת הרבה יותר ונפגעת הרבה יותר, השכר שלך הרבה יותר גדול. ואומרים רבותינו, מתי? מתי שאתה מבין שאני לא מפסיק לעשות טוב, רק אני מוכן לקבל רע. כי על הטוב מי שישלם לי זה הקדוש ברוך הוא. עזרתי למישהו ב100,000 שקל לסגור את החובות. סגרתי לו את כל החובות, בזכות שסגרתי לו, יש לו בית, יש לו עסק, יש לו לא יודע מה. עזרתי לו, סגרתי לו, שילמתי לו. ואחרי כמה חודשים מאוד התאכזבתי ממנו. ומעבר לזה שהתאכזבתי ממנו והתרחקתי ממנו, ובצדק, הוא עוד השכיל ופגע בי. ולא היה לו מה להגיד עליי רע, אז הוא המציא את הרע כדי להצדיק שנפגעתי. ומרוב שנפגעתי והתרחקתי, זה גם הבחינה שלי. האם הטוב שעשיתי לו, זה עשיתי כדי לקבל טובה, תודה או כבוד ממנו? או כדי לתת עזרה למי שאמר והיה עולם, שזה הכל ממנו. ואומרים רבותינו, אם עזרת ונתת ונפגעת ושתקת, שכרך מכופל, וכל עוונותיך כאילו ולא היו. תזכרו שאתה נותן ואתה מקבל הפוך ממה שנתת, דע לך שאין בו אלוקה, אבל יש אלוקה ממעל, שבמקום שבשר ואדם יגיד לך סטס, תודה. אם אמר לך תודה, שילם לך שכרך. אבל אם החזיר לך ברעתך, הקדוש ברוך הוא ישלם לך כפל כפליים על פעולתך. אז תראה, טוב, מגיע לי תודה. לא אמרת לי תודה? כפוי טובה. אבל אם אתה יודע שמעת השמי, ולמען השמי, הקדוש ברוך הוא יודה לך, אי אפשר להשוות תודה של בשר ודם לתודה של בורא עולם. בן אדם אומר לך תודה, נותן לך מתנה, איזה אגרטל קטן, איזה, איך אומרים אצלנו, פינטיפלושקי כאלה, אני יודע, כל מיני שטויות, קונה הביתה, אומר לך כך, מתנה, פדרה, וזה וזה וזה. אבל אתה פתאום 7 שנים לא מקבל את המשכנתה, לא מלומד, ופתאום אתה אומר, אבא, עשיתי את זה בשבילך. פתאום מתקשרים אליך איזה חבר, יש לי מישהו במשכנתה, בוא מסדר לך, יומיים אישור, תוך 3 ימים משכנתה שלא חלמת, קיבלת, למה? כי קיבלת הכל מאת השם באהבה. אני לא רוצה הרבה מהשיעור הזה, סטס, אוף, אני רוצה שתדעו דבר אחד. תאהבו, תתנו, תעשו, אבל תדעו דבר אחד. אני אפגע רק ממי שאני אוהב. אני אנזק רק ממי שהכי עזרתי לו. אני אהיה בצער רק מהקרובים שלי. אני אבכה רק מאלה שהיו הכי קרובים אליי. שנאמר, אויבי איש אנשי ביתו. שנאמר, גם משלומי, הבאתי לו שלום, אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, גדיל עליי הכאב, זרק אליי נעל. את הכאב, מה זה הכאב? אומרת הגמרא, בסנהדרין הכאב, זה המקום הכי נמוך בגוף של האדם, והוא יבש, ואין בו תזרים כמעט של דם, ואין פה כלום, שום דבר, יבש, יבש, הכאב, המקום הכי, זה כמו הדור האחרון, מה כתוב הדור האחרון? כתוב, עקבתה, הכאב, הכי נמוך שיבוא משיח, זרק עליי נעל. זרק עליי מה שדורכים עליו, עליי, על מי שעזרתי לו. ואומר דוד, גם מי שלומי אשר בטחתי בו אוכל לחמי, גדיל עליי הכאב. הוא זרק עליי הכאב, אבל השם,
השם זכה שבעקב שהוא זרק עליי ואני שתקתי. משיח יבוא בעקבתה. דוד מלכה משיחה. העקב הזה שנזרק עליי, שתקתי, בזכותי יבוא משיח, שנקרא משיח, בן מי? בן דוד. אני שאלתי איזו שאלה כמה פעמים, גם זאת שדיברתי איתה ביום שישי, אז היא אמרה לי דבר ככה ש... סטס, על מה אתה מקדש בערב שבת? על היין אתה מקדש. אתה לא מקדש על מים רגילים. ועל קולה? לא. ועל וודקה? לא. על בלו לבל פעם קידשת? לא. על גרגוס מקדש? לא. על בירה, וירוס, קורונה, מקדש? לא. על מה אתה מקדש? גפן. גפן פשוט, תירוש, 15 שקל, נכון? 10 שקל. 10 כפרה, אתה בכלל, אתה... יש לו חידושים, תהיה לך. הוא בא לי טוב בשיעור. אומרת הגמרא, למה עומדים היהודים ומקדשים על היין? למה דווקא על היין? כי יין עבר קטישה. יין עבר דריכה. יין עבר רמיסה. יין עבר... סינון. יין עבר חנק, אם תוציף ליין, תשים טיפה אוויר, נהיה חמוץ. יין עבר קרקעית, יין עבר בתוך מחלית, יין עבר בתוך המרתף, יין היה סגור, חשוך, חנוק, עבר בושה. שתק. כולנו מקדשים עליו. אתה אוהב חלב? לא אוהב חלב. עזרי אל אהב חלב. סכן, אכל אותה. ביקש חלב, אכל אותה. אלו, לפני רגע אכלת פה קציצות. אני בטר. עזרי אל אהב חלב. לא. גבריאל אכל בשר. שלומי, זה גמרא מסכת חרטא ברטא. זה לא מסכת חגיגה, זה מסכת סנורקר. עזרי, ביקש חלב. היום, מה? תראה היום. עוגות עושים, מי זה אשתך? וואלה, עבדתי לטוב עם הכיסוי ראש נראה לי. אבל אהבת את מה שאמרתי לפחות? כן, אבל קשה. אין דבר, לאט לאט. מהפפיון זה יעבור למשהו זה. מה השם של צדיקה? אולגה. אני גר באולגה, כן. אז אולגה, צדיקה, יש לי שאלה. את, ברוך השם, צריכה הרבה חלב, למה? את עושה הרבה עוגות. נכון? את עושה, מי שעושה מילשק, עושה אותו עם חלב. גלידה, חלב. עוגות, חלב. הרבה דברים עושים עם חלב. את החלב מוציאים ממי? מהפרה. סטייק את אוהבת לאכול? בוחרי, קפקא לא אוהבים סטייקים, זה לא... דה לך, בוחרי שלא אוהב סטייקים, תחזיר אותו לאוזבקי, זה לא אורגינל. אז סטייק, כל מה שאת עושה, צלי. סטייקים, אנטריקוט, מספר 2, שאני לא צריך, יש לכם פה אטליס בבית, אתם לא. כל זה עושים מפרה, נכון? ספר, תורה, על מה כותבים אותו? על איזה אור של מה? פרה. למה ספר תורה כותבים לא על נייר, לא על שולחן, לא על כלום, רק על פרה? כי פרה שחולבים אותה, שותקת. אני טובה, עושה לכם טובה, אני שותקת. וששוחטים אותה למאכל, שותקת. אחת שחולבים אותה ושוחטים אותה והיא שותקת, ספר תורה יכתבו עליה. הלוואי חיו אנשים. כמה רע עשו לי. חולבים אותי, שוחטים אותי, שותקת! כותבים עליי ספר תורה. אתם אוהבים דבש? אני לא שותה תה בלי דבש. אני אוהב דבש. כל מאכל טעים היום, מרינדות שעושים, דבש. דבש מתי מגיע אחרי מה? העוקץ. עוד פעם, חוד הרב, למה אני דבש? מגיע אחרי העוקץ. אמת? נכון. דו לכם, לזה אני אומר, לאותם אלה שפנו עליי, ולאותם אלה שבחרו לי, שנפגעו ופגעו בהם וקשה להם, אני מבין את זה, זה פגיעה קשה, וככל שיותר אהבת ונתת ועשית, אתה יותר נפגע, כמו שאמרנו. מי הוא? הקרוב, קטן, אבל גדול ורחוק. אדם שהוא קרוב אליך, פגיעה קטנה שלו זה גדולה. אבל אדם רחוק ממך, פגע ממך, פגיעה גדולה, קטן. למה? כי הוא רחוק ממך. אחרי השיעור הזה רק אני רוצה שאלה שנפגעו, אלה שעדיין פגועים, שידעו דבר אחד,
שאני עשיתי טוב ועשיתי טוב רק למען אלוקים. כי הוא ציווני ואני אקיים. אני מקיים. הוא ציווה אותי ואני מקיים. הוא ציווה אותי לתת ולעשות ואני עושה. מה יצא מזה? זה כבר אתה אבא. לא נפגע. רוצים עצה גם? פחות תתקרבו לאנשים. פחות. למה? מתי יהיה רחוק ממך, אומרת הגמרא, יעריך אותך יותר. מתי יהיה קרוב אליך, יזלזל בך יותר. מתי יהיה רחוק, ירצה להתקרב. מתי יהיה קרוב, יחפש להתרחק. מתי יהיה קרוב אליך, פחות יעריך. מתי יתרחק ממך, יתגעגע. יש לי בעיה עם זה. תתחיל להעריך. למה? אתה יש לך אוטו? יש לי. יש לך אוטו? כן. כדי להישמר, מה צריך לעשות? שמור מרחק. שמור מרחק. ועוד הרב, אם הוא לא הבין את זה, אז בעיה. אתה מכיר את הסטיקר הזה באוטו שיש לך במדקה על הטמבון? שמור מרחק, אם לא תשמור תיפגע. אני מכיר אבא גנוב. יש לי בעיה, איזה חמוד הוא. חכה רגע נשמה, אני רוצה להגיד לך משהו, להכיר לך משהו יפה, בוא תשמע. זה סוכריה, מה זה? בא לי מתנה זה. זה נראה לי, הנחיתו אותו לפנטאוס פה עם הליקופטר. אני יוציא לבנטורה את העיניים מהעיניים. והכל עליי. בוא תשמע משהו יפה, בוא תשמע חידוש. מקווה שתאהב אותו. בואו תשמעו חידוש. אני כל פעם שאני ככה מקריא את החידוש הזה, אני אשתבח שמו לעד. בואו תשמעו. אומר ספר חובות הלבבות של רבנו בחיי לפני יותר מאלף שנה, והוא כותב: אשרי משכיל אל דל. מי זה אשרי משכיל אל דל? איזה חידוש, בואו תשמעו איזה חידוש. מי זה אשרי משכיל אל דל? זה שרואה את האדם מולו מי הוא. והוא מבין שמי הוא ככל האדם, זה משכיל. מה טבע האדם? להשיב טוב לרע, על רע? מה טבע האדם? שהוא לא יעריך אותך? מה טבע האדם? לתת לך פחות כבוד איך שהוא קרוב אליך? מה טבע האדם? שהוא רחוק ממך, הוא מעריץ אותך, שהוא מתקרב אליך, הוא מזלזל בך. מה טבע האדם? שעל טוב שעשת לא מחזיר לך רע. זה טבע האדם. זה רוב כולו של האדם. רוב רובם של בני אדם. לא כולם. אשרי, אומר רבינו בחיי, משכיל אל דל. אם היית מבין שהוא עני בדעת, אם היית מבין שאין לו דעת, אין לו דעה, הוא לא איזה צדיק יסוד עולם. אשריך, אתה משכיל. אם הוא היה קדוש, הוא לא היה מתנהג ככה. רבותינו היו משיבים על רע טוב, לא על טוב רע. לא על טוב טוב ועל רע רע, על רע טוב. אז אם אתה משכיל סטס, אשריך אתה משכיל שאתה יודע שמי שעומד מולך הוא דל. לא שאתה מזלזל בו, שאתה מבין שהוא פשוט לא מבין. אז מה אתה בוחר? הוא לא מבין. אם הוא היה מבין שהוא כפוי טובה ויש לו עונש גדול מהשמיים, מה, הוא לא מבין. בגלל זה הוא פוגע בך. הוא גם אין לו איך להחזיר לך את מה שהבאת לו, אז איך הוא מחזיר לך ברע? הוא חושב שבזה יצא ידי חובה. ואומרים, אין לו הכרת הטוב. אבל איך אני לא ייפגע? איך אני אמשיך לעשות טוב לי להיפגע? איך אני אפסיק להיפגע ולבכות בלילה שכל הזמן פוגעים בי? אלה שהתקרבתי אליהם יותר, עוד פעם פוגעים בי. אלה שנתתי להם את הלב שלי, עוד פעם מוכרים אותי. אלה שסיפרתי להם את האמת של מה שאני עובר, עוד פעם מוכרים אותי. איך אני אבין ש... כל המשפחה שלו, איך אני אבין? אשרי משכיל אל דל. ברגע שהכנסת אותו אליך הביתה, והוא ראה אותך מתנהג בבית טבעי, ברגע שהבאת לו לישון אצלך והאכלת אותו ואהבת אותו וחיבקת אותו, דע לך מאותו רגע אתה בסכנה. למה? אתה משכיל, אתה מבין, זה... אין לו הכרת הטוב. אני רוצה לעזור לו לשם שמיים. אני כבר מוכן לפגיעה ממנו, אני יודע מי הוא. הוא מעריך רק את האלה שלא מתקרבים. עם הכובע והז'קט, עם אלה שלא... לא, אלה שמשחקים אותו צדיקים. הוא מעריך אותם. אלה הפשוטים, הוא לא מעריך אותם. ברגע שתהיה פשוט איתו ויתקרב אליו, הוא יזלזל בך. אתה מבין את זה? אשריך, אתה משכיל. אתה הבנת שהוא דל. אם לא תבין את זה, אתה לא משכיל, אתה כסיל. ודל אתה בעיני השם. אתה כלום. עזוב שאני צריך לדעת אני כלום.
אני שום דבר, השם נתן לי נותן לאחרים, השם לי מעניין למד אחרים, אבל אני צריך להבין דבר אחד, להיות מוכן לפגיעה, למה? אשרי משכיל, אלדל. ביום רעה, מה? אימא לתאו. ביום שיעשו לי רע, הקדוש ברוך הוא, ייקח אותי, אני יודע, הוא רע לי, הוא רע לי, הוא רע לי, ברום יום רעה, אימא לתאו אדון, הוא רע לי, הוא לא טוב לי, הוא דל, הוא ילכלך עליי, אבל הקדוש ברוך הוא ישמור עליי. למה? כי אני משכיל, הייתי מוכן לזה. תהיה מוכן תמיד לפגיעה. חייל שתמיד מוכן לפגיעה פחות ייפגע. זה אומרים את זה בצבא. חייל שבטוח אני הולך ואני חוזר, ואני חוזר, אני לא מפחד, הוא לא יחזור. אבל חייל שהולך ואומר אני צריך להיזהר, אני צריך להיזהר, אני עלול להיפגע, זה יכול לבוא לי מכל כיוון. יותר מזה, זה יכול לבוא לי מהחבר לפלוגה שלי בלי כוונה, אני נזהר! אשריך משכיל אלדל. כל דבר. אדם, אני מכיר אנשים, אני הייתי עכשיו ברמלה, עכשיו הייתי לפני כמה חודשים, הייתי בנהיגה מונעת. היה שם מרצה, בן פורט, איזה מתוק, שהיה קטן, למד באיזה ישיבה. הוא גר בגן יבנה. בגן יבנה, חמוד, נמוך, עם משקפיים. הייתי פעמיים שם. לא, שר את השם שלו, איזה מרצה, מתוק, בדבש, שר את השם שלו. והוא אמר דבר יפה, הוא אומר, מי הוא החכם בכביש? לא שיש לו ירוק ונוסע. למרות שיש לו ירוק, הוא מסתכל על זה שיש לו אדום. לא אומר, דרוך. דרוך, מה כפרה עליך, אתה? אתה מהדרוכים בבאר יעקב, אתה. אז תעשו, אתה מבין כפר? מודי, אתה מבין? יש לו ירוק, אבל הוא קודם כל רואה שהאדום עוצר ולא עובר באדום. כי הוא יכול לעבור בירוק, אגיד, אני עובר בירוק, אני מותר לי. אבל זה שאסור לו, הרג לך את החיים. עכשיו, מה זה שאתה מעבור את הירוק? אתה כבר לא פה. האשרי משכיל, אלדל. אני מה שעשם עופר לוי, פרט לדעת רבי שרוצה עקוב אותי, מתרוצה, תברוס לי, אני... חס שלום! אנחנו צריכים אותך לשיעור הבא פה, מה זה? פעם אחת, שם לך משהו. דע לך, ראית פעם שומר ראש כמו בוחור? אף אחד לא יכול לבוא מהצדדים פה, תדכן, אף אחד לא יכול לבוא מהצד. אף אחד לא יכול להיכנס מהצד פה. דע לך, איך ששלומי שומע את המילה בוחור, תראה איזה חיוך יש לתימני הזה, יא ואבא. אתה חייב להגיד, לא אמרת היום כלום כפרה. מה זה קרה, נכון? אתה מכיר את התפוחים האלה שטובלים אותם בתוך הסוכר? אין, זה התפוחים של יום העצמאות. אין, אין. מה הצדיק שלי, מה? אני פעם, תראה, נהגתי וזה, לא יודע מי... התחתבתי לאיזה נהג שעקב אותי. כן. קטן. פתאום יוצא לי אחד מאוטו, וואלה, 2 מטר גובה. אומר לי, מה הבעיה שלך? אומר לי, בעיה, סליחה. אין, קדוש. קדוש. אין. אני בנהיגה. אני רק רוצה... ככה לסיום השיעור שלנו ככה היום, שניקח איתנו את הדברים המינימליים של השיעור. פשוט, זה נושא של השיעור. ניקח, נלמד את ספר, שיר השירים. נלמד את ספר קהלת. נלמד את ספר משלי. נלמד תהילים. נלמד את הגדולים האלה שעברו הכל. עברו הכל, אבל עברו. אחד נפטר בגיל 70, אחד בגיל 52. חייהם היו קצרים, אבל החייהם היו... למרות הכל חיים. למה? הם ידעו להתמודד עם החיים. הם ידעו, תזכרו, אני רוצה לסיכום, תזכרו דבר אחד, אני אומר לכם בתור אחד שאני עוד... החיים של רובנו פה לפנינו, ברוך השם, איך אמר הבחור ההוא בן 60 שהוא לא נראה בכלל? החיים לפניי, והוא לא נראה בכלל. אז אנחנו, מה אנחנו, מי אנחנו? ניקח איתנו דבר אחד, ככל שנרבה לעשות טוב יותר, ולהטיב, ולעשות חסד, ולתת, אמן. ולדאוג, ולרחם, ולעזור, ולהוציא, אמן. ולהושיע. תזכרו, ככה תיפגעו מאותו אדם הרבה יותר. תזכרו, והכאב יהיה גדול יותר. ורק הבדל אחד ימצא אצל המאמין. שמי שמאמין שהכל ממנו, והכל לטובתו, והחסד שעשה זכה לחסד, כי השם עשה איתו חסד לעשות חסד, ושגם זה שציירו אותו לפומצה רגרה, לטובתו וזה גודל שכרו. ידעו לכם שלא צריך להיפגע. לא צריך להיפגע. לא צריך להיפגע. זכרו. חיים, תזכור כפרה, מי שילכלך עליך הכי הרבה, זכור, תמיד. כולם יהיו גאים בך. יגידו, וואה, אשריו, איזה ילדים, איזה פה, איזה זה, וואה, איזה שינוי הוא עשה, שמענו עליו. אבל מי שיזלזל בך, זכור חיים. מי שילכלך עליך, זה מי שהכיר אותך תמיד ולכלך, והכי קרוב אליך,
מקנה בך ולא יכול לראות לך שהמצליח. כשהיית למטה הוא ריחם עליך, כשהצלחת הוא לכלך עליך. מי זה? הכי קרוב אליך. זכור את זה, תמיד. חיים, זכור את זה. הכי קרובים והכי צמודים הם נהיים הכי אויבים. שמעתי שמישהו נפגע ואמרו לו מגלגלים משהו על ידי חייב, דבר עליהם. כן, זה מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. אבל זה לא לשיעור היום, יש פה את עופר לוי, פריד אל אטרש, אתה לא רוצה שיתחיל לזמר לנו פה. בוא תראה, אני באמת נהניתי ממך, נהניתי משמור. תודה מותק, תודה. מה שאני אומר פה היום, תאמין רק בבורא עולם, אל תאמין בבני אדם. הנה, ככה אני אומר לך, אני אוהב בני אדם. אני חסר לי, ראיתי, נכנסתי לפה, היה לי צער, למה לא יכולתי לחבק את כולם? אני אוהב חבק, אני אוהב חום. גדלתי על חום ואהבה. חיים, אתה יודע, כפה, אתה יודע, זה חיבוק שלי, כפה, חיבוק דוב, כפה, עליך. עכשיו אני אומר לך את האמת, אני מה זה מאמין? אני נוטה להאמין. אבל אני יודע תמיד להיות מוכן ליום שהוא יבגוד בי. אני יודע להיות מוכן ביום שקירבתי אותו אליי, להיות מוכן שהוא יתרחק ממני. ולדעת שגם אם לא ראה בי טוב, כדי להצדיק שהתרחקתי ממנו, הוא ימציא עליי רע. הוא לא ראה בי רע, סליחה, הוא לא ראה בי רע. הוא לא ראה בי רע. הוא ראה בי רק טוב. הכלב הזה רק טוב קיבל. אבל הוא ימציא עליי רע מתי? מתי שאין לו להביא את הרע עליי. ואין לו גם דרך חזרה אליי, אז הוא ימציא רע עליי. כי הוא רע. אבל זה לא אומר את השם. הרב, יש לי שאלה, בבקשה. איזה חמוד. יצא לפרסומת. איזה חמוד הוא. דע לך, בוחר בימים אחרונים, בימים אחרים, לא כמו היום קורונה. נותן לו רסיה, רסיה לחיר. לא, הוא מתוק, הוא מתוק, הוא בסדר. אנא סטסם, אין מילה, אין מילה לאנשים, אין כבוד, איבדו את הכבוד. יש איזה מדרש שככה אומר שם, אני לא זוכר בדיוק את המילים, אבל הוא אומר ככה. בדור שיבוא משיח, אין מילה לאדם ואין כבוד באדם. אבל יש מילים מיותרות וכבוד שרוח מדי. אין כבוד אחד לשני, אבל מחפשים את הכבוד שלי עצמי. אין מילה שנתתי שאני עומד בה, אבל להגיד עליך מילים מיותרות תמיד יהיה. פעם מילה זה היה מילה, כבוד זה היה כבוד. היום אין מילה ואין כבוד. מילים מיותרות יש, וכבוד שרוח כולם מחפשים. אבל לכבד אחרים לא רוצים. לכן אני אומר אחרי השיעור הזה, תזכרו. תזכרו, אל תאמינו באף אחד. כבדו ותחשדו. ותהיו מוכנים ליום שנפרדים מהם. מה הראינו להם? מה השמענו להם? מה הם ראו מאיתנו? וגם שהם הולכים לדבר עלינו, הולכים לפגוע בנו. כי ככל שנתת יותר, התקרבת יותר, עשת יותר, ככה הפגיעה בך תהיה הרבה יותר. וגם יאמינו לו יותר, למה? כי יודעים שהוא היה שלך ואיתך ולידך. הוא הכי מסוכן. אויבי איש, זה לא חוץ מביתו. זה לא קרובים לביתו. זה הנשי ביתו. אלה שהיו בתוך הבית שלך. הרב, אז לתת ולא לצפות את מה שאני... לא לצפות. אז לתת מכל הלב. לתת מהלב ולא לצפות. לתת למען השם. אז זה אומר כאילו ש... לא לסמוך על אנשים, לתת להם, לא לסמוך. אז זה אומר כאילו שאלה... לא לסמוך, אתה יודעת כמה בעלים אמרו לי? נתתי לה את החיים שלי. נתתי לה את כל ממוני, הכל. התגרשנו, לא הסתדרנו. במקום לאחל לי בהצלחה, קיללה אותי, אכלה לי רע. והיום שאני, יש טוב לי בחיים, סוף סוף, תחיית המתים, סוף סוף אני מבסוט מהחיים, היא הולכת, נחלכת עליי, הורסת לי את כל החיים. מי אלה? מי שהיה בטוב. הרב, אם ככה, אז אין חבר אמת? רבי נחמן אמר חבר אמת, אין דבר כזה? יש חבר אמת, אבל זה רק אחרי שאתה מת. אתה מגלה שהוא היה חבר אמת. בדור שלנו חברי אמת, נדיר למצוא. כמה אנשים יבכו שאתה בוכה, חיים? כמה אנשים יצטערו שאתה מצטער? כמה יתעבדו למענך? כמה, אם יתפסו את שתיכם, הוא ייקח הכל על עצמו, יגיד, שחרר. כמה? כמה? היום מלשינים, אחד על השני. מלשינים אחד על השני. הכי כואב זה לי שאתה סומך על מישהו, אני מודה, יש אנשים שאני סומך, אני אוהב אותם. וזה קשה לדבר על זה, כי לי יש אנשים שבאמת, אני אוהב אותם והם אותי. נאמנים לי ואני להם. אבל אתה יודע, בחיים קורים, קרו דברים, וזה פחד אלוקים, למה?
כי אנשים לא יודעים לסיים יפה דברים בחיים. הם גומרים את החברות וגם את החיים. הם שוברים. שוברים. למזר, למזר את הנזקים. לדעת הכל באלוקים, עשיתי טוב, קיבלתי רע, השכר רק מהשם. ויותר מזה, למזר, למזר את הכאב. איך? לא להאמין. להיות מוכן תמיד, תמיד להיות מוכן. דרוך. דרוך, דרוך. יש לך ירוק, סתכל על הוא שיש לו אדום. תהיה דרוך. גם כשאתה שומע פרידי לאטרש, תהיה דרוך. אני עובד עם חברות מאוד גדולות. כן. גדולות כאילו ברמות בניינים, ואני נכנס לבד, אני עצמאי לבד, נכנס וקונה ומוכר ועושה הכל. הם רואים אותי בתור שד. למה אני קונה הכל כאילו מבחינה מה שהם רוצים ומוכר? הם רואים אותי בתור טנדריסט ואני עושה להם נזקים, לא בהתחזה. הם חושבים שאני עושה נזקים בחברות הגדולות והם מפחדים להתעסק בי, אתה יודע למה? הם יודעים שאני מאמין, אני לא מפחד, אני קונה הכל, לא מפחד, קונה הכל, משלם הכל, לוקח הכל, בתנאי שהחברות האלה יודעים שאם אני לא אקח את זה, אז מישהו אחר ייקח את זה, רק לא יהיה בו ברכה, הם מאמינים בברכה שלי. השתבח שם עולם. ומי שמחזיק תלמידי חכמים ועוזר ונותן, אין לו מה לפחד. אין לו מה לפחד, אשריך, צדיק. אני רוצה ככה, קודם כל, להודות לכל המשפחה היקרה. לבעל הבית, בעל האכסניה, בעל השיעור, בעל הסעודה. אני רוצה להודות לך סטס, אהוב שלי, ולכל המשפחה שלך, האחים שלך, האישה, הילדים, לכל אחד ואחד כאן שאתה אוהב ואותך אוהבים. כן ירבו כמוך. באמת, מהקצת ששמעתי עליך ולכלכו לי עליך. אהוב פה מימיני, מה זה לכלך עליו? סיפר לי כמה אוהב תורה, כמה אוהב רבנן, כמה איש חסד, כמה מוכן רק לתת. תדע לך, אנחנו בימים גם בארגון מאוד קשים, גם לא קלים. וכל שיעור בשבילי זה מתנת אלוקים, להעביר עוד מסר ליהודים, לחזק עוד את הנפשות של העם שלנו שיום יום על כל מיני דברים שונים מצטערים. אז אתמול התחזקנו בנושא פלוני, היום בנושא אלמוני, וכל יום בנושא אחר. כל יום אות אחרת, מילה אחרת, תוכן אחר, נושאים שונים, מעניינים, יותר מחזקים, ויותר נכנסים ללבבות של אנשים. כמו גם היום, ישבתי פה והסתכלתי על הפרצופים של אנשים שהוזמנו על ידך. אנשים ככה נראו לי שהתחזקו מהשיעור. אולי עוברים את חלק מזה שגם הם פגועים, גם הם נפגעים מאנשים. אז חלק אולי שמעו על הכיסוי חידושים, וחלק אולי פה שמעו על דברים אחרים שאותם מעניינים. אבל בעוד 40-50 שעה של שיעור תורה, יצאנו פה טיפה יותר עם ידע, עם חיזוק, עם אמונה, עם הבנה, ועם אהבת בני אדם ואלוקים. וכל זה הוא באמת שלך, ושל כל מי שעמל ועזר וטרח ונתן, ונתרם וסייע ועשה. אני אישית מודה לך שיש כמוך ויש עוד אנשים שבתקופות כאלה באמת קשים, שהמטרה היא פשוט לזכות את הרבים. אנשים מתקשרים ואומרים לי, שמע, לא קל, קשה, ואני אומר, אני אעזור, אני אלך ואני אחפש ואני אתארגן ונצרף כמה ונחבר כמה ונעשה. נעשה כדי שנגיע לעשות, נעשה כדי שנוכל לעשות, וזה ימים באמת קשים. זה ימים מאוד קשים, ימים שהם מטורפים. זה ימים שאני יוצא להשכרות לפני השיעורים, לבתי אבלים לפני השיעורים, הרבה יותר מה שלפני. וכמעט כל שיעור אתה יוצא להשכרה ולעוד בית אבל, וזה לא קל. ומעודי, לא לקחתי הגורה אחת, לא מבתי אבלים, לא מהשכרות. נתנו לי בחיים לא שמחתי, או לא התענקתי, או לא נהניתי מאיזה צער של אחרים. נהפוך, הצטערתי איתם ככל שיכולתי יותר. אבל זה בזכות אנשים כמוך, שעוזרים לארגון הזה, שעוזרים לי, כדי להגיע לכל מקום ומקום. ויעידו פה כל מי שמכיר אותי באופן אישי. כל מי שמכיר אותי יודע.
באמת אני אומר, אני מודה לכל אחד ואחד, אלה שיושבים בבית, אלה שנמצאים כאן, אלה שבזכותם יש שיעורי תורה. להיות איזה מישהו שיושב במשרד ומברך אנשים, יברך אותם, ספק אם יקבלו ברכה. הפחות ספק שהם יתקללו מהברכה. אבל מאיפה באה הברכה? לא מאלה שיושבים בנתיבות ומברכים. מאלה שעושים שיעורים ומשנים חייהם של אנשים. וזכיתי להיות מאלה ששינו קצת לאנשים את ההשקפה, את החיים. לעצמי, כל שיעור, לא תחשוב, דיברתי רק עליך, עליו, על... דיברתי קודם כל לעצמי. שאני לא אפגע באף אחד שעשה לי טוב. ושאלה שעשתי להם טוב, שפגעו בי, שאני לא אפגע בהם, הכל מת השם. אני ודע לי שהם פגועים מזה שהם פגועים בחיים. הם לא אשמים, קו זכות עליהם. השיעורים הם לא רק... הם קודם כל לי. וזה שאני מעביר את השיעור, ויושבים אנשים פה טובים, ומקשיבים, ומאזינים, ומתחזקים, ואוהבים, לא נשאר לנו מזה שום דבר בחיים גם ככה מלבד זה. שכולנו מכבדים ואוהבים אחד את השני. אז אני מודה לך על השיעור המדהים במוצאי שבת קודש. אני מודה לכל המאות ואלפים שיושבים וצופים בבית. אני מודה לכל העוזרים והתומכים, ואלה שמזמינים שיעורים שאתה לא מבין. אני אספר לך משהו קטן שתבין באיזה רמה זה עומד. יצאתי משיעור בירושלים בשעה 6, סיימתי את השיעור בשעה 7 בירושלים, אצל זוג מדהים, אייל ונטלי. השיעור הזה יצא תוך יום, יומיים המלא. נטלי בדח, צעיר, תאונת דרכים, הייתי בחודש. אני אף פעם לא מצלם את שיעורים בבתי אבלים. אחד, כי אני בוכה, שתיים, קשה לי, שלוש, אני לא תמיד עומד בזה, אני מתרגש מדי. אבל שם הם ביקשו שיהיה צילום ועריכה ולייב והכל. נהננו לזה כי הם עוזרים לי המון בארגון. יצאתי משם לכיוון הרכב עם שברון בלב אחרי שאייל ירד איתי ודיבר איתי ועכשיו הוא גם רואה את השידור. באתי לכיוון הרכב וירדו אנשים להתפלל תפילת מנחה. ירושלמים. היינו באיזה שכונה שם, הרב כדורי אם אני לא טועה. אחד, הרב אייל אמרמי גר ממש מול. ופתאום ירדו אליי אנשים. ירדו אנשים, באו, רוצים לחבק, רוצים לנשק, חלקם העיזו, חלקם לא יכולים, חלקם הצטלמנו, חלקם מורידו את המסכות, חלקם התחבקנו, חלקם צחקנו, נהננו, אהבנו, כיבדנו, גם אם הדעות שלנו שונים. אתה יודע, זה נתן לי כל כך הרבה כוח, חלקם מכירים אותי שנים, חלקם מכירים אותי חודשים, חלקם ממש אמרו לי, מאז שהתחילה הקורונה, אני מכיר אותך, הכרתי אותך דרך השיעורים, ככה אני... אז בין אם הם רואים עכשיו את השידור הזה או לא, לכל מי שהיה שם וראה את ההתקהלות הזו, אותי זה ריגש מסיבה אחת. כי מי שמכיר אותי, הכבוד רחוק ממני, וגם התהילה וכל החרטה רחוק ממני. אני איך שמסיים עכשיו את השיעור, אני מוריד את הכובע ואת הז'קט, שם על עצמי איזה קפוצ'ון של נייק, כיפה, אוסף את הפאות, קושר אותה מתחת לכיפה. רוצה להיות רונן. הרגשתי שם רונן מסיבה אחת. הם נתנו לי הרגשה טובה ששווה להתאמץ. שיש שכר לפעולתך, יש שכר לפעולות האלה, יש שכר לשיעורים, זה כן משנה, זה כן מחליף, זה כן משנה השקפה, מחליף את החיים. פגשתי את המסע בן אדם שעבר טלטלה בחיים. שאל אותי מה לעשות, הרב אמרמי אמר לי ככה. אמרתי לו, הרב אמרמי אמר לך, מי אני שיגיד לך? תעשה מה שהוא אמר. אז הוא שמע, תעשה מה שהרב אמרמי אמר, הוא עשה אחד פוס אחד אמר שתיים. סתם בילה שאמרתי לו. אתה יודע, הרב אמרמי אמר לך, הרב אייל, תעשה מה שהוא אמר. אמר, אם אתה גם אומר, מה זה אני אומר? סתם, שתי מילים אמרתי לו. זה מה שבורא עולם רוצה. תראה, עכשיו אי אפשר להתפלל, מה הם עושים? הם עושים מנחה בחוץ. חלק במרפסות, הרב אהרון שם שגר שם ירד למטה, הוא עשרות אנשים עושים מנחה מהמרפסות, מהבחוץ. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, שמחה יש לו בשמיים, נכון, סגרו? נכון, אי אפשר. אבל למרות הכל עושים בזהירות, לפי הכללים, בקדושה ובטהרה, אוהבים נאמנים לאלוקים. וזה בעצם מה שעושים מזמיני השיעורים. הם לא מזכים רק את עצמם, הם מזכים את כלל ישראל. במקרה, יושבים לך פה שתיים, שגם אם היה איזה ספק למישהו, אז היום הספק הזה ככה, קצת ככה, התפוגג. יושבים לך פה שתי אנשים על המסך. אחד מהם יושב על הלייב, זה שלומי.
והוא לא רק שעורך את השיעורים בשידור חי, הוא גם אחר כך עורך אותם בבית ועושה תקצירים. מצד שמאל של שלומי יושב מיקי קליין, שמיקי קליין עושה את כל הקליפים שאנשים נהנים מהם. הקליפים עם כל הסרטים והמוזיקה והשחור לבן, וכל הקליפים שמגיעים לעשרות אלפים של צופים. וגם לבמאים בהוליווד. וגם, כן, וגם לבמאים בהוליווד. הוא יראה לך את זה, מיקי? זה מטורף, אה? במאי בהוליווד הוא. אז יש את אילן, שזה המקום להחמיא לבוחרי הקטן, החמוד הזה, שפעם אחת הוא לא יכל להגיע לשיעור. זה היה יום חמישי בירושלים, והסתדרנו. אבל הוא נכנס לתסביך, הוא נכנס לצער שהוא לא יכל להגיע, הוא בכה על זה. אני לא הייתי בשיעור, איך לא יכולתי, איך לא באתי. אבל הוא לא יכל להגיע, 100% לא יכל. זה כמו אדם עכשיו בחוץ לארץ, אני צריך אותו בארץ. אי אפשר, אותו דבר. אנשים באמת נאמנים. ומי שפה היום מימין שלי, בכור, שזה כבר 4 שנים של... אני לא אוהב להגיד תלמידים, כי אני לא רב של אף אחד. אני בסך הכל רונן, יהודי פשוט, שמה שלומד, מלמד לאחרים. אז אני לא רב של אף אחד, ואין לי תלמידים, אבל יש לי חברים טובים, אנשים טובים. את רובכם פה אני לא מכיר, אבל חיים נגרין, שזה אהוב לבי, הילדים שלו, הבנות שלו, אשתו שהיא כמו אחותי, אנשים שאנחנו חברים שנים. ומעבר לשיעורים האלה, המתוקים, מדהימים, פחות מעניינים, יותר מעניינים, אנחנו חברים. אנחנו מכבדים אחד את השני, אנחנו מכירים אחד את השני, אנחנו יודעים מי הנפשות אחד של השני. אי אפשר לספר לי מי זה חיים, ואי אפשר לספר לו מי זה רונן. ואת אחיך מוטי, שאני מכיר, והייתי אצלכם בהכנסת ספר תורה, ואותך שעכשיו אני ככה יותר מכיר ושמעתי עליך, וכל אחד ואחד הפייטן המדהים שאני מכיר. אנחנו פה כולנו שבט אחים גם יחד, איש אחד בלב אחד. ונכון, אולי בשיעור תורה נאמרו דברים שהם קצת יותר קשים, פחות קשים, יותר מעניינים, פחות מעניינים. צריך לדעת דבר אחד, שיעורי תורה האלה מצילים אלפי אלפים, עשרות ומאות אלפים, לא רק בארץ, בעולם. אני אגיד לך יותר מזה, לא רק יהודים, אפילו גויים. כמרים ברוסיה, כנסיות, יש לי הרביעייה, מרת ו... לאון, כל, אנדרי וחבר'ה שלמים שהם בישופים שם, אני לא יודע מה התפקיד שלהם, אבל הם שמים את השיעורים שלי בשפה הרוסית, משמיעים את זה בכנסייה, שתבין. מוסלמים בארץ שומעים את השיעורים. הם כותבים לי, אחלה רב, אחלה רב. אני בגלל הרב החלטתי להפסיק לשחק בוקר. הוא לא משחק בוקר יותר, זהו, השתבח שמו לעד. הוא שמע שיעור על הימורים, יותר אין בוקר. השתבח שמו לעד. אז כמוך וכמו כל המזמינים, וכמו אלה שתורמים שיעורים, בלי שאפילו אצלם בבתים, כמה מתקשרים הוא נשמע, אני רוצה להיות חלק מהשיעור. אני לא יכול לעשות שיעור אצלי, אבל אני רוצה לתת למען עד... כל זה זכות של כולכם. אנחנו יום אחד ניפטר מכאן. השיעור האחרון באר יעקב היה יום רביעי, אם אני לא טועה, בצאת הסגר. היה שאנחנו מוכנים להכל חיים. מוכנים להכל. מכינים אותנו להכל. לגן, לבית ספר, לנישואים, לגירושים, לאוניברסיטה, להורות, ללידה. להכל מכינים אותנו. דבר אחד לא מכינים אנחנו את עצמנו, וגם לא אותנו. זה יום המיטה. מה לוקחים איתנו? את השיעור הזה, אתה לוקח איתך. אני בקטנה לוקח איתי. אבל כל משתמך ועזר לערב הזה, לארגון הזה, שפועל יום ולילה במענה אנושי, וכל יום לתת את הלב ואת הנשמה, גם שלא מספיקים. זה המקום להגיד תודה לכל אותם יהודים שעוזרים, תומכים ומסייעים. לאלה שיושבים כאן והם חלק מהנחלה האישית והכללית שלי, שזה ארגון שלנו אמונתך בלילות. אני רוצה להודות לכולכם שהייתם, ששמעתם. מקווה שהתחזקנו. מקווה שבעזרת השם אולגה הצדיקה תחליף מסיכה על הראש, תשים על הראש כיסוי בעזרת השם, ושבעזרת השם יתבין ותדע ותשכיל שהכיסוי זה כתר על הראש. אני רוצה להודות לאישה שלך, אולגה, קודם כל תודה רבה שהוזמנתי על ידך. תודה רבה על כל המטעמים, על כל המאכלים שתכף ניתם ביחד. תודה רבה על זה שהשתתפת בשיעור, ועל זה שהקשבת למה צריך כיסוי, ועל זה שקיבלת באהבה את כל מה שנאמר כאן, למרות שקשה להחליף כיסוי בסיכה קטנה. אז בעזרת השם רוצה להגיד לך שנכון, הכיסוי מדהים והכיסוי חייב וצריך, ואני מאמין שהוא יגיע.
אבל לפני שהוא יגיע, אני כל כך שמח שלסטס יש אישה שמגיע לה כיסוי. כי את בן אדם. ושאת בן אדם עם כיסוי, אני חושב שאין יותר ראוי מזה. תביא לה עכשיו כיסוי. סטס, אני שמח עליך שאחרי השיעור היא שמה כיסוי. אתה יודע מה? אתה יודע מה? נחכה עם זה עד למחר בבוקר. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 050-63-222-63. מחר יש לנו שיעור בשעה 9 בלייב במזכרת בתיה. אם אני לא טועה, יום שני שתי לייבים במושב אדם, ישוב אדם ומעלה אדומים בשעה 8:10. יום שלישי שיעור, רביעי, נראה לי רק יש יום אחד פנוי השבוע, ושבוע הבא, השבוע הבא יש, אני חושב, חמישי פנוי רק, ועוד שבועיים יש, אולי גם יום אחד מי שרוצה לסגור, זה הזמן, 050-632-2263, קהל קדוש, חיים אהוב שלי. יש בר מצווה ביום חמישי, הרב יבוא אלינו, נעשה שיעור תורה בעזרת השם. יום חמישי בר מצווה? כן, עולה לתורה. די, בוא אליי חיים שלי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, עזוב אותך קורונה, בוא אליי, בוא אליי, קורונה תשתה בירה עם אבא. מה נשמע? דע לך, כל מי שרואה אותו, כל מי שרואה אותו בבית, כל מי שרואה אותו, איך שרואים אותו אומרים, זה יאהב נגרים, כבר יודעים זה, דע לך, הוא... אז יש יום חמישי בר מצווה? יום חמישי בערב? כן, נעשה לייב, נביא חברים. סגור, רבותיי בבית, יום חמישי סגור. סגור אצלכם, סגרו באר יעקב. דע לך, אני מתחיל... חיים, חפש לי שטח באר יעקב. אני פעמיים בשבוע. משפחת נגרין, אני גאה בכם, אוהב אתכם, סטס אהוב שלי. לכל האחים, פה אלה שאני פחות מכיר, יותר מכיר. לכולם, אני מודה לכם מקרב לב. תודה על עוד ערב מרגש, מוצאי שבת קודש. קודש היא לכם. אז מי שרוצה גם, שלומי, הערוץ, להירשם לערוץ, סאב במלבן האדום, יירשם למנוי, סאב, וישר אחרי זה פעמון ללחוץ, יהיה מעודכן ראשון. קהל קדוש, שבוע טוב. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.